שאף אחד לא יוציא מילה! ניצל? וואו! אבל בעקבות התרומות שלכם, גבירותיי ורבותיי, שימי הצליח להשתלב בחברה והקים אשרם משלו. וואו! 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 שלום! אני טל ברור. וכן, יש לי שפה. יום א' הקרוב הוא יום ההתרמה לחמלל. Grass, around, flying monkeys, nuts and babies. round, זה סקאר, לבא. תודה. גבירותיי ורבותיי, אני גאה להזמין ביום חשוב ותרומת גדולה זה מר קדידוקים. וואו! וואו! חמללות! ורזנברג! היי! אתה לא הקדידוכים? אז מי אני? ישראלי? כן? דמות היסטורית. לא! מעולם הבידור. כן! גידי גוף! כן! יאיי! אהבתי פעם. היי! הוא לא היה גידי גוב? וואו!